שלום עם ישראל. אני רוצה לעודד ולהגיד שאנחנו בדרך נכונה. הדברים שקורים הם לטובה. כל מי שעיניו בראשו ותיקן את הדעת שלו במידה מספקת כדי להבין שהאלטרנטיבה למצב שבו אנו נשלטים על ידי אנשים אשר אינם כשרים, על ידי ארגונים וגופים אשר אינם יראי אלוהים, האלטרנטיבה חייבת להגיע בהקדם ובמהרה. הרבה אנשים דיברו על כך במהלך השנים האחרונות. הרבה אנשים הציעו הצעות נכונות וטובות. אני אנסה לסכם מעט מן הדברים שנדרשים מאיתנו, מי שמייחל לגאולה, מי שמייחל להשתחרר מהכבלים שהאנושות כבולה בהם, של שליטת ממשלות צללים בציור דמה של שלטון של אנשים מתוך העם אשר אינם מייצגים את העם עצמו ובגדו בנו מאז ומעולם בכל מגזר, בכל תקופה, בכל דור, מאז הקמת המדינה ועד היום. אם את הביטחון שעליו נשענת המדינה, הביטחון שהם אמורים לתת לאזרח, הביטחון שחולבים את הכסף מהאזרחים בשביל צבא, בשביל גבולות, בשביל תחזוק כל המערכת המשומנת הזאת. אם הביטחון הזה לא צלח ואנשים מסתובבים בכל רחבי הארץ בתחושת פחד וחוסר אונים, אז הגיע הזמן להבין שהביטחון היחיד הוא בבורא העולם ואליו איננו נשואות. וכדי שעיניו יישאו אלינו בחזרה ולא יסתיר פניו מאיתנו ולא נספה עם הטועים והאבודים, עלינו לקחת את עצמנו בידיים ולנהוג בהתאם לתיקון הדעת אשר תיקנו. אוקיי? יש מגוון לא רחב מדי של נושאים שעליהם צריך לשים את הדגש. אני אמנה אותם שלא לפי סדר חשיבותם. האחד הוא חינוך הילדים. עליכם להקים מערך כולל שמכסה את כל תחום משק הבית ואת כל תחומי השגרה שידענו לפני המשבר. מדובר על חינוך ילדים בראש ובראשונה, מסגרת לילדים. עליכם לדאוג למזון. המזון ניתן להשיג בהרבה דרכים מגוונות. אם זה להציל מזון שנזרק על ידי חקלאים מושמד, ללכת לחקלאים, לשכנע אותם, למסור לידיכם את המזון, ללכת וללקט שמן זית, ללקט פירות,
לגדל ירקות. בן אדם אחד יודע לגדל, אין לו כסף. בן אדם שני, יש לו כסף, לא יודע לגדל. תתחברו ביחד. הבן אדם שיש לו כסף יתרום מעט בשביל שיגדלו לו אוכל. הבן אדם שיודע לגדל יתמסר לב וזאת תהיה עבודתו. האדם, האישה שיש לה זיקה לילדים ויודעת להפעיל אותם ולהעסיק אותם בפעילויות אשר ייתנו להם סקילים ודברים שיעזרו להם בחיים, לבשל, לגנן, להתעסק בעבודת יצירה, באומנות, בשירה, בניגון, לבנות בתים, ללכת ליערות, לבנות בתים, ליישב את ארץ ישראל הקדושה. בפרט ביישובים שהם נחשבים התנחלויות. זו ההזדמנות שלנו להכות באויב, עוד מכה אסטרטגית, נוסף על המכות אשר הוא היכה את עצמו, ואשר הקדוש ברוך הוא מביא עליהם למטרה סופית של גירושה מהארץ, גירוש הקליפות. זו אחריות שלנו לבוא ולתת כוח באזורי המחלוקת. כן? לפעול בצורה כזו. אני לא אומר על אנשים שיש להם בתים בעיר או בכפר. כמובן שבעיניי עדיף לחיות בכפר, לשבת סביב המדורה ביחד בערבים, לשיר, לנגן, לקרוא תהילים בניגונים קדושים, בשירה, באהבה, לתפקד כמשק עזר ביחד, לגדל בעלי חיים, לגדל עיזים, לגדל כבשים, להפוך את הסופר לדבר שהוא משני, שבקושי יש מה לבקר בו. אפשר להתארגן על מזון יבש, אפשר להכין את הדברים שתחשבו שיהיה לכם קשה להשיג, אבל אל תמשכו ידיכם מן מלאכת השדה, מן מלאכת מימוש עצמי, של הזנה עצמית, של דאגה לתודעת ילדיכם, של דאגה לתודעתכם. אנא, קחו את עצמכם בידיים, תבנו קהילות. מי נמצא את מינו? לנגן, לשיר, להיות בערבות, לצאת לטבע, למגורים, אנשים שאין להם בית, ששוכרים דירה, חבל על הכסף, חבל על האנרגיה. אנחנו צריכים להגיע למצב שאנחנו פחות ופחות עובדים. זה הרי האיתות שלנו עוד מלפני 3 שנים. דמיינו את מה שהיה בקורונה. דמיינו איך הרגשתם. לא הייתה עבודה לאף אחד. כולם היו בבית. כולם התרכזו בעצמם ובפנימיות שלהם, בתודעה שלהם. כמובן, כמה שפחות להיות מול הטלפון בכל מיני אקטים של גמיעת מידע שהוא לא מועיל, והתעסקות במלאכת שדה, בהשגת מזון בעצמכם. לא צריך את הסופרים, כי אתם יכולים לתאר לעצמכם שגם אין סופרים. בעצם אנחנו מחזירים, בורא עולם מחזיר לנו את התודעה הנשכחת, ואנחנו נצא לחיים טובים ולשלום.
בעזרת השם, בעזרת הדבקות שלנו באמת, ולא לשכוח שהאמת זה מה שמנחה אותנו. והאמת היא שבורא עולם רוצה שאנחנו נהיה אנשים ישרים וכשרים לעבודתו. ולא כל מי שמקיים מצוות הוא כשר לעבודתו, אלא יש ליישם את המידות שטבועות בטבע בצורה היומיומית, לגבש קהילות, לגבש את תחושת השבטיות ואת תחושת הביטחון בליכוד של התודעה הכללית של עם ישראל. יש לחזק את הדבר הזה וליישמו. תהיו ברוכים בשלום.